little mouse, 'cause I'm an albatross. ומה קורה חברים? פה ליאם. וכאן נועם. והיום אנחנו נעשה לכם פה נמשיך פה בעצם את הספיישל אתגרים, ונעשה אתגרים, כן. יאללה, אז בואו נתחיל. אתם לא מבינים. נכון, היום אנחנו עשינו לכם סרטון. נכון, לנועם לא היה לג'נדרי אצל? עכשיו הוא נקרב. עכשיו אנחנו נעשה כאן את האתגר. שמים את כל הלג'נדרים בדק. כאילו, יש לי עוד 2, אני שם רק את הדלוג. ומכינים דק בעצם. עכשיו אני הכנתי דק. אני הולך להכין את הטרימוסקטיר, כי אסור לא עושים טרימוסקטיר. אני אשים במקום... רגע, נועם, אני חוזר לך שנייה במתינה. כן. כן, עכשיו אנחנו עצרתי קניית סרטון כי דיברתי. אם כמו שאתם יש לי פה עם סרטון הווייס, אני הולך לשים אותם. אני הולך לשים את הקלף הזה, אם אתם רואים אותו, בוא נשפר אותו. לא שאני משתמש פה. נשים אותו במקום זה, יאללה, הכנתי את הדק. עכשיו, תזמין אותי, אני אזמין. You wet the cup, no. וואי, אני אוהב את האינטרו הזה, זה טוב. אני אוהב את השיר הזה כזה. You can't let me know. תתחיל פה. וואו. ראית את ה-XP בזה, בודה הוא עשה? ראית? הוא גם הרגע זב. אומי גודנקס. לא. שיט. אני לא מאמין. עצרתי את זה ממש יפה. ממש יפה. בוא, רוצה אני אעשה לך מצב או תאכל את זה? מה זה הקאקי הזה? יש לו מירור, אם תשמים לב. הוא משחק תמיד מסריח וזה. אני שחק את ספיריט. טנקס! לא! הורדתי לך את המגמינים. רגע, אל תעשה כלום, בסדר? אני מנסה רגע משהו. אל תעשה כלום, בבקשה. טוב. תעשה משהו, אבל אני רק רואה. תעשה משהו, אבל טוב. תראה. אם זה ככה, הבניין יורה על האייס גולם, תראה. או שלא, לא משנה. מה אתה עושה לי פה? לא משנה, האייס גולם עשה פה עבודה. וואי, איזה עבודה האייס גולם פה עשה? היית הוריד את כל הסקלטונים, מה זה? איזה מגה מיניון מיותר. תעשה דמג', לא, הוא לא יעשה, לא משנה, לפחות ייגע בזה. וואו, מגה מיניון. מה? לא, אתה רציני איתי. כן, אין לעשות. לא, דבר עם החיים שלי. אני בצרה, אוקיי. אני בינתיים כן מורידים לשתיים טאוורים בינתיים, אוקיי לא, אתה בינתיים מוריד לי טאוורים כי אתה משחק מלוכלך. מאוד, וזה כיף. וואי, נשבעתי טוב. אני לא כיף שחק. לשחק מלוכלך, גם אני אשחק מלוכלך. אומייגאד. אני רוצה טאוורים. נו, תתפוצצי. אוי, מה? are you kidding? ניצחתי. או שלא. מה לפני שאתה מדבר? ניצחתי. ניצחת אותי. דה בום. כן, חברים, כפלתי בגיל את האמת. כי זה פשוט דק מטורף. אני לא מאמין. יאללה, שוב פעם, אני אזמין אותך. רגע, אתה רוצה להחליף דק?
כן. חביב. You אוקיי. can't know what. You have the got to know. יאללה, נו, יש לך? רגע, נחליט. You got the not to know. נו. רגע, אני אסור גלית ברבריאן, אסור סימוס קיטיר ואסור פיירבול. בסדר, אני מנסה לקנטר אותך. אבל תזכור, אל תרמה. יאללה, שלחתי. You got the net to know. וכן, אני יכולה להתחיל פה עם כלום. אני אתחיל פה ככה בקלה. מטרנסה. עושה לי פה מיני בקה שעומדת למות. לא שמעתי מה אמרת? אני הולכת למות? כן. אז מה יהיה לגבי האוגריידר? ומה לגבי האוגריידר שלי? כן, אני אשים את זה ברגע, אני חושבתי. מה לגבי קבום? מתו, זהו, קפוט, פיניטו. יאללה, תקרבי. כן, אני פשוט אשמור קצת ולא... אתה יודע מה יש לי לגדלה שלך? כי יש לך וייספיריט. קשה להחזרה. וייספיריט פשוט קשה להחזרה. אתה יודע מה יותר קשה? לא, אוג פריז. יש, תודה, טנקס. בוא, אתה שולח לי דילוג? איזה מילה אני אקפל אותך עם הדילוג. אני אקפל. כן, וחברים, אנחנו מקווים שאתם אוהבים את הסרטונים שלנו, כאילו אנחנו חדשים וזה, אבל תנו בסאבסקרייב, כי יש לנו רק 2 עכשיו. כן. פתאום נונסטופ גיימינג הוא השני. נוכל להתחיל פה פוש מנצח. שנייה, חכה. לא, תיגע, נו, מי אמא שלך? אוי לא, זה קצת רע לי. קפדם בנו. אני אשמעתי רגע כמו כלב חלה, כי אני זה כזה, וואו, פרידר ספיר גובלין. וואו, עשה הרבה דמג'. אוי לא. GG and OL played. Go. טוב, עשית לי איטליאן רציש לסיים. מה? תסיים. אז בוא נסיים את המשחק רגע. מה זה הקקה הזה? וואו. אני עלול לשים פה את הלוג. דלוג. וואו. את לוג. לא. אוקיי, לקחת שלום וניצחת. יאללה, ביי חברים. מקווים שנהנתם. תנו בסאבסקרייב או בלייק. ויאללה. ביי.